אני אומר לך, עוד הפעם, תעבור לצד השני. אני אעצור אותך במידה ולא תבין. שמעתי, מפה אתה לא יכול לעבור, רק מסביב לביתך. תעבור לצד השני בבקשה. תעבור לצד השני בבקשה, והראיות שהוא מצלם את שונשו כנגדך, זה משפט כאן, ייקח גם את הטלפון. תעבור, בפעם האחרונה אני אומר. שים משטרה לך לעבור. אני אומר, בפעם האחרונה, כל הראיות שהוא מצלם כרגע שונשו כנגדך, כי אני כרגע חניתי את הקצין משטרה ברוך עוד הפעם. אני אתפוס גם את הטלפון שלך וגם יעצור אותך. תעבור. תעבור אחורה, אני אומר לך.